אנחנו נרצה היום לומדים את דף קמ"ב, אבל נתחיל מהמשנה בתחילת הפרק, בדף קמ"א עמוד ב', תחילת פרק נוטל. אומרת המשנה, נוטל אדם את בנו והאבן בידו, אדם מותר להרים בשבת. אנחנו מדברים פה לא על בעיה של הוצאה מרשות רשות, אלא בעיה של טלטול מוקצה, כן? אם אתם שמים לב, בפרקים האחרונים, פחות או יותר, גם ברב לזר דמילה, אבל בטח גם לפני כן, יש לנו במפנים ובכל כתבי, יש לנו כל הכלים, יש לנו כבר כמה וכמה סוגיות שמדברות על דיני מוקצה. אז גם פה אנחנו דנים על דיני מוקצה, אומרת המשנה, נוטל אדם את בנו והאבן בידו, אדם יכול להרים את הילד שלו, אפילו שהוא מחזיק אבן, וכלכלה והאבן בתוכה, מותר להרים סלסלה, שהסלסלה הזאת היא סלסלה עם פירות או עם דברים שמותרים בטלטול, ויש בתוך האבן, ומטלטלים תרומה טמאה עם טהורה ועם החולין. אם יש לו תערובת של תרומה טמאה וחולין, זאת אומרת שהתרומה הזאת היא בעצם היא לא ראויה לאכילה, צריך לשרוף אותה, איזה מוקצה, אבל היא נמצאת ביחד עם פירות של חולין, אפשר לטלטל אותם ביחד. רבי יהודה אומר, אף מעלין את המדומה באחד ומאה. יש לנו כלל שתרומה, תרומה שהתערבבה בחולין, היא בטלה באחד ומאה, בטלה לפי שיעור של 1 ב-100, לא 1 ב-60 כמו שאר האיסורים, אלא 1 ב-100. אז ברגע שיש לי תרומה מעורבבת עם חולין, אני יכול, ברגע שיש לי 100, זאת אומרת שזה היתר, אני יכול לטלטל אותה, למרות שלפי ההלכה לא מספיק לי שיש 100. אם התרומה התערבבה לי עם החולין, נניח שהיה לי קילו תפוחים, שהתערב לי ב-100 קילו, קילו תפוחים של תרומה, שהתערב לי ב-100 קילו של תפוחים של היתר, זה מתבטל. אבל זה עדיין לא מאפשר לי לאכול מהם, עד שאני יוציא קילו ואני אתן לכהן כנגד, כי יש לכהן פה בתוך הסיפור שלי, יש לו קילו, ושייך לכהנים. אז יש לי פה בעיה של איסורים ויש לי פה בעיה ממונית. אני לא יכול להתיר את האיסור בלי להשתחרר מהבעיה הממונית. זאת אומרת, גם אם אני לא יודע בדיוק איפה התרומה נמצאת, אבל תכלס אני חייב לכהן מה שיש פה. אז אני צריך להוציא קילו ולתת לכהן, ואז אני יכול לאכול מה... פירות האלה. עכשיו, ברגע שאני מוציא את הקילו הזה ואני נותן אותו לכהן, בעצם המעשה הזה אני מתיר לעצמי לאכול את כל התערובת, כי כשזה מעורב, לפני שנתתי לכהן, אסור לי לאכול את זה, כי יש לי פה חיוב ממוני. גם את זה סובר רבי יהודה מותר לעשות לשבת, זה לא נקרא תיקון. כאן הוא לא מדבר על מוקצה, הוא מדבר על תיקון. אם אתם זוכרים, אנחנו למדנו לעיל בגמרא, לגבי טבילה, אם מותר לאדם לטבול, אם זה נראה כמו תיקון או אם מותר להטביל כלים, אמרנו שאדם מותר לו לטבול, מכיוון שזה נראה כאילו הוא רוצה לקרר את הגוף שלו, זה לא נראה תיקון, ולעומת זאת להטביל כלים אסור בשבת, כי זה נראה כתיקון. אבל פה הוא כן מתיר את זה, אנחנו נראה בגמרא בדיוק את הפרטים, איך זה נעשה ולמה. אומרת הגמרא מערבה, הוציא תינוק חי, אם אדם הוציא תינוק חי, וכיס תלוי בצוואר, או תלוי לו על הצוואר, ארנק עם כסף, חייב משום כיס. אז הוא חייב, כאן הוא מדבר על להוציא אותו, מרשות היחיד לרשות הרבים, אז הוא חייב משום כיס, הוא מתחייב על הוצאת הכיס הזה. תינוק מת וכיס תלוי בצווארו, אם זה תינוק מת והוא מוציא אותו עם הכיס, פטור. שואלת הגמרא, התינוק חי וכיס תלוי לו בצווארו, חייב משום כיס ולי חייב משום תינוק, למה אתה לא מתחייב על הוצאת התינוק? למה אתה מדבר איתי על הכיס? אומרת הגמרא, וכרבי נתן סבירה לה, דאמר חי נושא את עצמו. סברת רבי נתן, אנחנו נתקלנו בה בדף צדיק ד' ובעוד כמה מקומות במסכת, שאנחנו אומרים שהחי נושא את עצמו, רבי נתן סובר שזה דין שנאמר הן בבני אדם והן בבעלי חיים, חכמים הסכימו איתו לגבי בני אדם ולא הסכימו איתו לגבי בעלי חיים, על כל פנים, רבי נתן סובר שחי נושא את עצמו, ממילא זה לא נקרא שאני הוצאתי אותו, זה נקרא שהוא הלך לבד, אבל את הכיס שנמצא עליו זה כן נקרא שאני הוצאתי. כל רב, אפילו תינוק קטן שעוד לא בא לגיל ללכת ברגל. אפילו תינוק בן יומו. אפילו תינוק בן יומו. בסדר? בסדר. אומרת הגמרא, ולבטיל כיס לגבי תינוק, אז למה הכיס לא מתבטל ביחס לתינוק? מי לותנן את החי במיטה, פטור אף על המיטה, שהמיטה תפלה לו? האם לא למדנו שאם אדם מוציא בן אדם חי, כשהוא שוכב על גבי מיטה, גם זה גמרא שלמדנו למעלה בדף צדיק ג' עמוד ב', אז גם המיטה מתבטלת לו, נכון? אז אם כן,
לגבי, אז למה פה אתה לא מבטל את הכיס לגבי התינוק הזה? אומרת הגמרא, מיטה לגבי חי מבטללי, כיס לגבי תינוק לא מבטללי. מיטה כשבן אדם חי מיטה כשבן אדם חי שוכב עליה, היא מתבטלת המיטה לבן אדם. אבל תיק, אבל כיס שנמצא על התינוק הוא לא מתבטל, זאת אומרת יש לו חשיבות בפני עצמו. שואלת הגמרא, כיס מת וכיס תלוי בצווארו, פטור. אם הוא מת התינוק הזה, הוא פטור גם על הכיס. ולחייב משום תינוק, למה לא מתחייב על התינוק? אומרת הגמרא רבה, כי רבי שמעון סביר עליה. דאמר כל מלאכה שאינה צריכה לגופה, פטור עליה. רבה סובר כמו רבי שמעון, שאם אדם מוציא תינוק בשבת, תינוק מת, אז הרי בשביל מה הוא רוצה להוציא אותו? הוא לא מוציא אותו בגלל שהוא רוצה אותו בחוץ, הוא לא רוצה שהוא יהיה בבית כדי שלא יסריח. אז זה נקרא מלאכה שאינה צריכה לגופה. ולכן, כיוון שזו מלאכה שאינה צריכה לגופה, אז הוא פטור על זה. ומה עם הכיס שנמצא עליו? אז רש"י, מה? הגמרא לא מסבירה מה ההבדל בין תינוק למיטה, בין כיס למיטה. לא, הגמרא אומרת שמיטה זה, לגבי בן אדם חי שוכב על מיטה, המיטה תפלה לו, כיוון שהוא עכשיו מה שחשוב לי, אדם חולה, מה מדובר שם אדם שמוצאים אותו עם המיטה? בסתם, אדם חולה שלא יכול ללכת, אז מוצאים אותו עם המיטה, אז הוא החשוב. אבל תינוק, כשאתה שם עליו כיס, זה ודאי לא חלק ממנו, לא נצרח לו. אלא רצה לתפוס טרמפ עליו, לשים עליו את הארנק ולהוציא אותו. לכן הוא אומר, זה לא מתבטל, כן? כיוון שיש לזה חשיבות בפני עצמו, אבל בן אדם ששוכב על מיטה, אז הוא נשוכב על המיטה, כי הוא צריך את זה. אבל מי עכשיו העיקר פה הסיפור? הבן אדם או המיטה? הבן אדם. לכן המיטה תפלה לו. בכיס עם תינוק אין שום קשר בין שניהם. אז עכשיו שואל רש"י, אם ככה כשהתינוק מת, ואתה אומר לי שעל התינוק אני פטור מצד, שזה מלאכה שאינה צריכה לגופה. אבל מה עם הכיס שנמצא עליו? אומר רש"י, כרגע לא מעניין אותו הכיס הזה. זה ודאי שעכשיו כשהוא מוציא את התינוק המת, לא חשוב לו הכיס. זה מה שהוא מביא פה. וכיס שהיה תלוי בצווארו לשחק בו אגב מררה, מבטל לגבי תינוק שמת, ולא חשיב לאישה. אתה כרגע, אין לו שום עניין בכיס הזה. אם מת לו התינוק הזה, עכשיו חשוב לו הכיס. אז רש"י מעמיד את זה בסוג של אוקימתא כזאת, שכרגע אני לא מתחשב בו. בסדר? תוספות גם מדבר על זה פה. תוספות אומר שהוא, או שמסיבה אחרת יש לו, שכשהוא מת, אין לו כרגע לא חשוב, טוב, זה פחות או יותר אותו כיוון, שאין לו כרגע שום עניין בכיס הזה. אומרת הגמרא, אתנן, בוא נראה מה למדנו במשנה, ונראה אם זה הולך ביחד. למדנו במשנה, נוטל אדם את בנו והאבן בידו, אז הנה, אתה רואה שהוא מוציא את הבן שלו ויש לו אבן, אז הוא פטור על האבן הזאת, למה? אמרי, אמרת ורבי ינאי, בתינוק שיש לו געגועים על אביו. זאת אומרת, מדובר פה בתינוק שמה? שהוא חייב עכשיו שאבא שלו ירים אותו. וממילא אבא חייב לקחת אותו. עכשיו הילד מחזיק את האבן, אם תיקח לו עכשיו את האבן, תוציא לו מיד, תתחיל לבכות לך, תתחיל לעשות לך בלגן. אם אז זה כלו עליך, אמרו לך, תיקח, תשחרר אותו וזהו. תוציא אותו, תרים אותו, אין בעיה, אפילו שיש לו אבן ביד שלו. שואלת הגמרא, יהכי, אם ככה, מה יירי האבן, אפילו דינר? למה אתה אומר לי, אבן, זה בכל דבר שהוא מחזיק כלו, אז גם אם זה יהיה דינר, גם אם זה יהיה מטבע. על המאמר רבא לא שנו אל האבן, אבל דינר אסור, ואנחנו מצאנו שרבא אומר שזה דין שנאמר דווקא באבן ולא בדינר. אומרת הגמרא, נכון, אתה צודק, ברמת העיקרון הייתי אמור להתיר הכל גם דינר, אלא מה? חכמים חששו פה לדבר אחר, חששו שיפול לו הדינר מהיד, וכיוון שזה כסף, הוא ירים אותו, באבן לא אכפת לו, אבל בדינר הוא ירים. זה הגמרא אומרת, אבן היא נפלה, לא הייתי יבוא עליה יתויה, אבל דינר היא נפיל, אם יפול הדינר הייתי יבוא עליה יתויה. אומרת הגמרא, תנא קבתא דרבא, מצאנו סייעתא לרבא בברייתא, שכתוב שם, מוציא כליו, אם אדם מוציא בגדים, כלים, מקופלים ומונחים על כתפו, אם הם נמצאים לו על הכתפיים, לא לובש אותם, וכן סנדליו וטבעותיו בידו, מחזיק את הבידיים שלו, את הסנדלים, או את הטבעות שלו, מחזיק אותם ביד, אז חייב. ואם היה מלובש בהם פטור, אבל אם הוא לובש אותם זה בסדר, המוציא אדם וכליו עליו, וסנדליו ורגליו וטבעותיו בידיו, אם הוא מוציא בן אדם, והבן אדם הזה לבוש, והבן אדם הזה לא לבוא, סליחה, אלא על האדם שאני מוציא יש כלים ויש טבעות, אז אני המוציא פטור. למה? כמו שראינו פה, כיוון שאין לדבר הזה חשיבות בעיניי, אז זה פטור. ואילו הוציאן כמות שהם, אם הייתי מוציא את הדברים האלה בעצמם. ודאי שהוא היה חייב. ממשיכה הגמרא ואומרת, כלכלה והאבן בתוכה, שואלת הגמרא, למה מותר לי להוציא את הסלסלה הזאת? ואמרה, הייתה וכלכלה בסיס לדבר אסור, כיוון שיש בתוכה אבן, אז אם כן היא בסיס לדבר האסור. אתם זוכרים שאנחנו למדנו לגבי מניח אבן על גבי חבית, או שוכח אבן בחבית, או דלעת, שמונח האבן שמונחת בתוך הקירויה, בתוך הדלעת.
אמר רבא בר בר חנן, אמר רבי יוחנן, אחא בכלכלה מלאה פירות עסקינו. מדובר פה בסלסלה שהיא מלאה פירות, שאז זה בסיס לדבר המותר ודבר האסור. שואלת הגמרא, ונשדין הוא לפרש, שיזרוק את הפירות, ונשדי אבן, ושיזרוק את האבן, וננקיטין, ובידיים ייקח את הפירות בידיים. ותרצת הגמרא, כדי רבי אלעאי אמר רב, בפירות המתענפים. מדובר פה בפירות שאם הוא יזרוק אותם, הם יתענפו, כמו תאנים רכות, או כמו כל מיני פירות שאין להם קליפה קשה, שאם אתה תזרוק אותם, הם יתלכלכו. כך אינם בפירות המתענפים. שואלת הגמרא, ולנעורין הוא נעורה. זאת אומרת, שיזיז את הפירות לצדדים, עד שהאבן תתגלה, ואז יתה אותה, שהאבן תיפול ולא הפירות. אמר רבי ברש"י, אמר רב אחא בכלכלה פחותה, עסקינן דאבן גופה נעשית דופן לכלכלה. כלומר, מדובר בכלכלה שיש בתוכה איזשהו חור, והאבן סותמת את החור הזה. אז הוא רוצה שהאבן תהיה שם כרגע. אם הוא ינער אותה, הכל ייפול לו משם. לכן, כיוון שבעצם הכלכלה הזאת היא בסיס לדבר המותר ולדבר האסור, ואני לא רוצה עכשיו להוציא את האבן, יש לי עניין שהיא תהיה שם, אז מותר לי לטלטל את זה, ואין לי בזה בעיה. פה אני ציינתי אצלי בגמרא שהריטב"א מדבר, האם מדובר פה בתירוץ הזה שעדיין מדובר בכלכלה עם פירות, או שיכול להיות שאפילו בלי פירות. כיוון שזה כלכלה שיש בה חור ויש בה אבן שסותמת, אז זה הפך להיות חלק מהכלי, אז יכול להיות שזה יהיה מותר גם בלי פירות לגמרי. אז אני מציין פה את הריטב"א, ואני לא זוכר כרגע מה הוא אומר, כנראה שהוא מסתפק בדבר הזה. טוב, מטלטלים תרומה, טמאה עם תרומה טהורה, אמר רב חסדא, לא שאלנו אלא שטהורה למטה וטמאה למעלה. מדובר שהטהורה נמצאת למטה והטמאה למעלה, אבל אם זה יהיה הפוך, שהטהורה למעלה והטמאה למטה, שקילה לטהורה ושביקלה לטמאה, תיקח את הטהורה, תשאיר את הטמאה. שואלת הגמרא, וכי טהורה למטה, נעמי, גם אם הטהורה למטה, לשדינו ולנקיטינו, תזרוק את הטמאה, תטה את הקופסה, שישפך הטמאה ותישאר הטהורה. אמר רב, בפירות המתענפין עסקינן, אותו תירוץ כמו שהוא אמר לנו למעלה. מיטיב ומקשה גמרא מטלטלין, תרומה טמאה עם הטהורה ועם החולין, בין שטהורה למעלה וטמאה למטה, בין שטמאה למעלה וטהורה למטה. אז הנה אתה רואה שאפילו במקום שהטמאה למעלה מותר, אומרת הגמרא תיבותא דרב חסדא, יש מפה באמת קושייה על רב חסדא. אמר לך רב חסדא, מתניתין לצורך גופו, המשנה שהתירה, ואני מעמיד את המשנה דווקא כשהטמאה למטה, זה כשאני צריך את התרומה עצמה לצורך גופו. אז לכן, כיוון שאני צריך את התרומה עצמה, אז אם הטמאה למעלה, שפוך אותה ותיקח את הטהורה. אבל ברייתא לצורך מקומו, בברייתא מדובר שהוא צריך את המקום הזה. אז לכן לא יעזור לו אם הוא ישפוך אותה, כי הוא צריך פה את המקום, לכן הוא מזיז את הכל. שואלת הגמרא, מהי דוחקי דרב חסדא לוקום ומתניתין לצורך גופו? למה הוא צריך להעמיד את זה ככה? תגיד, הנה, התירו שם, אבל בוא נתיר. אמר רב חסדא, כאילו תחזור בך, מה הבעיה? למה אתה מתעקש על החילוק הזה? אומרת הגמרא, אמר רב, המתניתין די קו התה די, כמכיוון שהוא מצא דיוק במשנה כשיטתו, שאם הטמאה למעלה צריך לשפוך אותה. למה? דקטני ספר, מה עוד שעל הקר מנער את הקר ואין נופלות, זה אנחנו נראה בהמשך. שאם יש מטבעות על הקר, אז הוא צריך לנער אותו והם יפלו. אז מפה אתה רואה שכשיש לי דבר אסור על דבר מותר, אני מנער אותו. ואמר רב בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, לא שאנו מסביר את זה שם, אלא לצורך גופו, אבל לצורך מקומו, מטלטלן ועודן עליו. ומדי סייפה לצורך גופו, כמו שהסייפה אנחנו מעמידים אותה, שהוא צריך את זה לצורך גופו, ראשן עמי לצורך גופו. כן, זה מה שהכריח את רב חסדא לעשות את החילוק הזה בין הברייתא לבין המשנה. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר, אף מעלין את המדומה באחד ומאה. שואלת הגמרא, ואמי, איך אתה יכול לתת עכשיו לכהן שאה ולבטל את זה, והכה מתקן, אתה עושה פה תיקון. אומרת הגמרא, רבי יהודה כרבי אליעזר סביר הלד, אמר, תרומה בעינה מחתה. מה זה תרומה בעינה מחתה? תרומה בעינה מחתה, סליחה. הוא אומר, רבי אליעזר סובר שהתרומה היא כאילו נמצאת במקום, אז לא עשיתי כלום. כי ויכול, למרות שזה יתערף, אבל אני מסמן פינה אחת שאני אומר בה, התרומה נמצאת פה, בנקודה הזאת. זהו. אומרת לגמרא דתנן, איפה ראינו את זה אצל רבי אליעזר? שאה תרומה שנפלה לפחות ממאה, אם היא נפלה לפחות ממאה, כלומר שהיא לא התבטלה. ונדמעו, התערבבו הפירות, ונפל מן המדומה למקום אחר. עכשיו, מכל התערובת נפלה עוד שאה לתוך תערובת אחרת. רבי אליעזר אומר, מדמעת כתרומה ודאי. כלומר, נניח שעלי 90 קילו, נפל לי קילו של תרומה, זה לא מתבטל עדיין. ומהתערובת הזו נפל קילו לעוד 90 קילו. אומר רבי אליעזר, זה נאסר וזה נאסר. אבל סך הכל יש לי 180, או עכשיו אם תיקח את ה-90 קילו האלה, למרות שזה לא יתבטל. אבל מה נפל מפה? נפל לך קילו טהור של תרומה? נפל לך אחד מ-90. אז אתה אמור לבטל אותו פה עכשיו, בשתי קילו כבר אמור להתבטל. לא רבי אליעזר אומר, זה נאסר וגם זה נאסר, כאילו התרומה בעינה, אוקיי? אז מזה שהוא אומר שכאילו התרומה בעינה, אומר, זאת אומרת שאני בא ומפריש אותה, זה לא נראה שאני עשיתי תיקון. אומרת הגמרא,
רבי אליעזר אומר, מדמת כתומת ודאי, וחכמים אומרים, אין המדומה מדמה, אלא לפי חשבון. חכמים אומרים, מה פתאום? אם נפל לי קילו לתוך 90 והתערבב, ומשם זה נפל, זה אחד מתוך 91. אז אני אצטרך עכשיו רק כנגד, כאילו אם נפל לי מפה קילו, מה שעושה לי מהקילו הזה זה 1 חלקי 90, או 91. אז אומרת הגמרא, טוב, הבנתי את הדוגמה שלך, אבל זה לא אומר כלום, כי אולי שם רבי אליעזר אמר את זה לחומרה, שאני מחמיר, שתערובת אחת נפלה לתערובת שנייה, אני מתייחס גם לשנייה כמו הראשונה, אבל לא לכולה. הם עוד שמעת לחומרה, שזה יהיה סור, לכולה משמעת לשאני אחשיב את התרומה כאילו בעינה, ויהיה מותר לי להוציא את זה בשבת ולא יהיה מתקן. איפה שמעת את זה בדברי רבי אליעזר? משמעת לה? אלא אומרת הגמרא, הודה אמר רבי יהודה במשנה שלנו, אומר כמו רבי שמעון. כדתנן, זה עוד משנה שם בתרומות, בפרק ה' משנה ח', שאה תרומה שנפלה למאה, ולא הספיק להגביה עד שנפלה אחרת. נפלה לו שאה לתוך מאה. אז זה מתבטל באחד ומאה. אבל אמרתי שהוא לא יכול להתיר את זה עד שהוא יוציא קילו, או יוציא שאה וייתן אותה לכהן. עכשיו, עוד לפני שהוא הספיק נפלה עוד שאה. מה עכשיו עושים? האם אני אומר, השאה הראשונה התבטלה, וזאת היא שנפלה עכשיו היא גם כן בטלה? הוא אומר, לא, כיוון שהוא לא הוציא את הראשונה, היא לא התבטלה. אז עכשיו יש לי רק 50 נגד הראשונה ו-50 נגד השנייה, אני צריך פה 200 שאים. אומרת הגמרא, דעת הנקמה הרי זו אסורה. ורבי שמעון מתיר, רבי שמעון אומר, לא, מותר. אז הגמרא רוצה להניח שהסיבה שרבי שמעון אומר שזה מותר, זה מכיוון שברגע שהתערבבה, למרות שלא הוצאתי אותה, אני מחשיב עוד פעם את השאה כאילו היא בעינה. ולכן כרגע אין לי בעיה של ביטול פה. אומרת הגמרא, וממאי, מי אמר לך שזו סברתו? דילמה, התם בהקה מפלגה, אולי שם הם חולקים בזה. תנא קמא סבר, אף על גב דנפלו בזה אחר זה, כמאן דנפל בבת אחת, דמי. תנא קמא סובר שזה נחשב כאילו זה נפל בבת אחת, ועל ה-50 נפלה, ועל ה-50 נפלה, נמצא שכל אחד נפל לתוך 50. ורבי שמעון סבר, כמה הייתה בטיל במאה, הראשונה התבטלה, ועכשיו זה שנפלה, והתי בטיל ב-101, יש 101 כנגדה. אז אם כן, גם מפה אין ראייה לנקודה שאנחנו רוצים לפשוט אותה. אלא אומרת הגמרא, יהודה אמר כרבי שמעון בן אלעזר. רבי יהודה פה במשנה סובר כמו סברת רבי שמעון בן אלעזר. דתן לרבי שמעון בן אלעזר אומר, נותן עיניו בצד זה ואוכל מצד אחר. אומר רבי שמעון בן אלעזר, אם יש לך תרומה בשבת שאתה לא יכול לאכול ממנה, לא הפרשת ממנה, אפילו טבל, כן? אפילו טבל שאתה לא יכול לאכול ממנו, אתה יכול להגיד, זה הצד הזה, זה התרומה, פה זה נמצא, ואני אוכל מפה. פשוט מאוד, כאילו אני מחלק בעיניים שלי, לא עשיתי הפרשה. אבל אני זוכר, הצד הזה זה התרומה, משם אני לוקח. כמה אני אקח קצת יותר, אני קצת אקח קצת יותר לחומה. אבל זה הצד של התרומה ואני אוכל מהצד הזה. אז ממילא לא צריך להפריש אותו בעין, אלא מספיק שהוא ראה, לא צריך להפריש אותו בידיים, מספיק שהוא ראה בעיניים שלו, די בזה. שואלת הגמרא, מי סבר לקוותה? רבי יהודה של המשנה שלנו סובר כמו רבי שמעון בן אלעזר בנקודה הזאת. והמפליק פליג ילווה, הרי הוא חולק עליו. למה דתניה, יש לנו ברייתא שמופיעה בתוספתא, רבי יהודה אומר, מעלין את המדומה באחד ומאה, רבי שמעון אומר, נותן עיניו בצד זה ויכול מצד אחר. אז אתה רואה שרבי יהודה סובר, לא כמו, כאילו, המשנה מביאה את זה, כאילו, זה מחלוקת. אומרת הגמרא, לא, דרבי יהודה עדיפה מדרבי שמעון בן אלעזר. דיינו שרבי שמעון בן אלעזר אומר, גם במקרה שזה נפל לאחד ומאה, אני לא צריך לעשות את ה... אני צריך לתת עיניי בצד זה ולאכול מהצד אחר עד שאני אוכל. ורבי יהודה בא ואומר, לא, כיוון שאני יכול לתת עיניי פה ולאכול פה, לא צריך גם לתת עיניי, תוכל לאכול וזהו. וזה בעצם מה שהוא אומר לנו פה, הוא אומר, ברמה העקרונית אתה יכול לאכול. אבל כדי שלא יהיה לך בעיות אחרי זה, תוציא את זה. למה? כיוון שאתה יכול לאכול, זה כבר לא נחשב תיקון, ממילא אתה יכול להוציא אותו. כלומר, בעצם השיטה הכי מקלה היא שיטתו של רבי יהודה. בסדר? שזה רבי יהודה של המשנה שלנו. טוב. אומרת המשנה, האבן שעל פי החבית, אם יש אבן על פי החבית, מתה על צבע האבן הזאת, היא מוקצת. מתה על צידה והיא נופלת. אנחנו נתקלנו בגמרא הזאת כבר לעיל בדף קוף חפה עמוד ב', הגמרא שמה, דנה היא מדובר במניח או שוכח, נכון? מחלוקת רבא ורב יוסף, אם אני זוכר נכון. האבן שעל פי החבית, רבא אומר בשוכח, ורב יוסף אמר, אבל במניח זה נעשה בסיס דבר אסור, ורב יוסף אמר, במניח זה מותר לגמרי. זה המחלוקת שמה. הייתה בין החביות, אם החבית נמצאת בין החביות, שהוא לא יכול להטות אותה על צידה, כי תקועה לו שם עם חביות מסביב, מגביהה, הוא מתה על צידה והיא נופלת. מה עוד שעל הקר, מנער את הקר והן נופלות. הייתה עליו לשלשת, מי זה עליו?
על על הקר או על הבן אדם, לכאורה מדובר עליו, על הבן אדם, אז מותר לו מקנחה בסמרטוט, מותר לו להביא סמרטוט ולקנח את זה, אבל רש"י אומר, לא ישים על זה מים, מכיוון שזה, יש לנו כלל ששריעתו זהו כיבוסו, כלומר, אסור להרטיב בגד במים בשבת, זה נחשב כמו כיבוס. הייתה של אור, נותנים עליה מים עד שתכלה, אם הלשלשת, לשלשת הכוונה, צועה של איזה, ציפור או משהו כזה. אבל אם זה היה בגד של אור, אז אין בעיה, יכול לשפוך על זה מים עד שזה ישתף. אומרת הגמרא, אמר רב הונא אמר רב, לא שענו אלא בשוכח, אבל במניח נעשה בסיס לדבר האסור. אם הוא הניח את האבן שמה, אז זה נחשב כבסיס לדבר האסור. מה שהוא אומר פה, זה דעתו של רבא, למעלה. אבל רב יוסף חולק על זה. מעניין ששמה, שמה זה מופיע בשם רבי עמי, בשם רבי יוחנן. ופה הוא מביא את זה בשם רב הונא בשמו של רב. מעניין. רגע אחד, נראה מישהו מעיר את זה פה. שם זה המחלוקת בדעתו של רבי יוחנן. זאת אומרת, רב סובר שזה באמת נחשב כבסיס לדבר האסור. שם הגמרא מביאה מחלוקת בדעתו של רבי יוחנן. בין רבא לבין רבי יוסף, מה הייתה דעתו של רבי יוחנן? טוב. אומרת הגמרא, הייתה בין החביות, אם זה חבית בין החביות, אז אמרנו שהוא יכול להרים אותה. מן תנא דכל אחד איכא איסורא והיתרא, בהיתרא תרחינן, באיסורא לא תרחינן. זאת אומרת, שאם יש לי עכשיו היתר ואיסור לפניי, כן? עכשיו אני יכול בטרחה קלה להוציא את האיסור. ואם אני ארצה לא לגוע באיסור, אלא לגוע ביתר, זה יהיה לי טרחה מרובה. תעשה טרחה מרובה ביתר, ואל תעשה טרחה מועטת באיסור. כי אם היה איזה מישהו חילוני, היה אומר לי, לא הבנתי אותך, אתה רוצה עכשיו לכבד את השבת? אז במקום לתרוח יותר מדי ביתר, תתרח שנייה באיסור, וזהו, זה יותר מנוחה בשבת. לא, אנחנו לא עושים את זה, אנחנו תורחים ביתר. בעצם יש בדבר הזה מחלוקת בגמרא. זאת אומרת, גם מי הוא שסובר את זה? אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, רבן שמעון בן גמליאלי, זוהי שיטתו של רשב"ג. דתנן הבורר קטנית ביום טוב, אם יש לו לברור קטניות ביום טוב, בית שמה אומרים בורר אוכל ואוכל, ובית הלל אומרים בורר כדרכו, בחיקו ובתמחוי. זאת אומרת, בית שמה אומרים רק לברור אוכל מתוך פסולת, ובית שמה אומרים מה שיותר, בית הלל אומרים מה שיותר קל. ותניה, אמר רבן שמעון בן גמליאל, במה דברים אומרים שהאוכל מרובה על הפסולת? אז אנחנו אומרים שיבור אוכל, אבל פסולת מרובה על האוכל, נהיה פסולת מרובה על האוכל, גם בית שמה יודו שיוציא את הפסולת ולא את האוכל. דברי הכל בורר אוכל, אבל פסולת מרובה על האוכל, סליחה, דברי הכל בורר אוכל, שהוציא את האוכל. למה? מכיוון שאני הולך במה שיש לי פחות תרחה. והאחה, גם פה אצלנו לגבי החבית, דכי אוכל מרובה על הפסולת, דמי, זה כמו אוכל שהוא מרובה על הפסולת. ולכן, ואתה רואה שאני מוציא את כל החבית ולא מוציא את האבן. אומרת הגמרא, לא, זה לא מוכרח, למה? אחה, אחנה מכיוון דיבאי משקל, לא משתקי ליין עד השקי ללאבן, כפסולת מרובה על האוכל דמי. פה, מכיוון שהוא לא יכול להוציא את היין, נכון שלהוציא את כל החבית זה היתר, אבל בעצם היתר הטהור זה היין, הוא לא יכול להוציא את היין בלי להוציא את האבן, אז לכן אני מחשיב את זה כאילו הפסולת מרובה על האוכל, ולכן באמת זה לא שאני סובר את אותה סברה, יכול להיות לעולם שאני אסבור שכשהפסולת מרובה על האוכל הוא מוציא את האוכל, ולא את הפסולת. פה, אני לא יכול להוציא את האוכל, כי להוציא את היין, אין לי יכולת להגיע ליין בלי האבן, לכן אני צריך להרים את כולם. קיצור, הגמרא מחלקת בין שתי דוגמאות, הם לא קשורים אחד לשני. אומרת הגמרא, הייתה בין החביות מגביעתן, הרבי יוסי אומר, הייתה החבית מונחת באוצר, אם החבית הזאת היא מונחת בתוך האוצר שלו, בתוך המרתף שלו, או שהיו כלי זכוכית מונחים תחתיה, מגביהה למקום אחר ומטה על צידה והיא נופלת, ונוטה למנה מה שצריך למחזור. כלומר, אם יש שם כלי זכות, הוא לא יכול במקום להוציא אותה, יכול להרים אותה, אחרי שהוא הרים אותה, כבר ללכת איתה לאן שהוא רוצה, ולזרוק את זה שם. אין בעיה. זאת אומרת, ברגע שהתירו לך להרים מוקצה, אתה כבר יכול לקחת אותו לאן שאתה רוצה.
מה עוד שעל הקר אמרנו מגביע את הקר ונופלות, אמר רב חייא ברשי, אמר רב לא שענו אלא בשוכח, דווקא אם הוא שכח את המות, אבל במניח נעשה בסיס דבר אסור, אסור לגוע בקר הזה. אמר רבא בר ברכן, אמר רבי יוחנן לא שענו אלא לצורך גופו, זה דווקא אם הוא צריך את הקרית, אבל לצורך מקומו, אם הוא צריך את המקום שנמצא שם המיטה או השולחן או הקרית, מטלטלו ועודן עליו, מותר לו לטלטל אותם. וכן תני רב חייא ברב מדיפתי, לא שענו אלא לצורך גופו, אבל לצורך מקומו, מטלטלו ועודן עליו. כיוון שיש לי פה שוב דבר ששכחתי אותו, בשכחה זה לא נהיה בסיס לדבר האסור, ולכן אני יכול לקחת אותו למקום אחר. מעות שעל הקר מנער, אמר רבי הושעיה, שכח ארנקי בחצר, מניח עליה כיכר או תינוק ומטלטלה. אם הוא שכח ארנק בחצר, הוא יכול להניח עליה כיכר או תינוק, כמו שאנחנו יודעים שעושים למת, הם מתירים לעשות את זה גם כן, גם כן בארנק. שכח ארנק עם כסף, שים עליו כיכר ותטלטל אותו. אמר רבי יצחק, שכח לבנה בחצר, אם יש לו לבנה שהיא יקרה, מניח עליה כיכר או תינוק ומטלטלו. אמר רבי יהודה הרשילה, אמר רסי, פעם אחת שכחו דיסקיה מלאה מעות בסרטיה ברחוב, ובאו ושאלו את רבי יוחנן, ואמר להם, מניחו עליה כיכר או תינוק וטלטלו, שימו על זה כיכר. זאת אומרת, כל הסברות האלה סברו שאפשר לשים כיכר ותינוק לא רק למת, אלא גם לשאר מוקצה. אמר מורזות, ראיד לחטא ככל הנשמת אתה בשוכח. כל זה נאמר דווקא בשוכח, לא במניח. אמר רבשי, אפילו שכח, נמי לא. רבשי חולק ואומר, לא, גם אם הוא שכח, אנחנו לא מתירים, לא אמרו כיכר או תינוק, אלא למת בלבד. כל היתר של כיכר ותינוק, זה נאמר דווקא במת בלבד. אומרת הגמרא, כבוד הרב, אני רציתי לחזור שפספסתי אולי, תרחה, כאילו, לא שולטת, נכון? אם אפילו תרחה גדולה, לעשות זה כמו לפי היתר, עדיין אני צריך לעשות את זה, לא... המסקנה של הגמרא היא שגם אם יש לך תרחה גדולה ביתר או תרחה מועטת באיסור, תעשה תרחה גדולה ביתר ואל תעשה באיסור. והסיבה שפה אני אמרתי שלא לעשות את זה, זה לא בגלל שאני מחפש את התרחה המרובה, הפוך, סליחה. אם יש לך תרחה מרובה, יכול להיות שעדיף לעשות את התרחה המועטת באיסור. והסיבה שפה אמרתי שלא לעשות את זה, מכיוון שאין לי דרך להגיע ליתר פה, ליין, בגלל האבן שנמצא עליה. אבל אם יש אפשרות גם כאן, גם כן. אז תעשה את מה שמועט. זאת אומרת, אין מפה ראייה. זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל, אין מפה ראייה. מה שמועט, בסדר. אומרת הגמרא, אביי מנח קפה הקיפה. אביי היה מניח איזה סיר כזה על כל מיני עומרים שהוא היה צריך לטלטל אותם, ואגב היה מטלטל אותם. רב המנח סכינה, בר יונה, לקח סכין, שם אותו על איזה, על בר יונה, זאת אומרת, על איזה ציפור. שהוא רצה לטלטל אותו, שהוא היה מוקצה, ציפור מתה כמובן, הוא מטלטלה. אמר יוסף, כמה חריפה שמעת איתה דדרדקה. זאת אומרת, אלה הצעירים, הם דברים חריפים. למה? הם עוד אמור הבנן בשוכח, לכתחילה מי אמור? הם אמרו לבוא לכתחילה לטלטל ככה? אמר אביי, אילב דאדם חשוב ענה, כפה הכיפה למה לי. אחזו למסגר עליי, זאת אומרת, הוא אומר, לא, זה ראוי לי, כיוון שבעצם אני יכול לקחת אותם ולטלטל אותם בפני עצמם. רק אני לא טיפוס שיקח את זה לעצמי, אבל כיוון שיש לי יותר בדבר הזה, אז לכן אני מכיר. אמר רב, הענה אליו, זה אדם חשוב ענה, סכינה הבר יונה, למה לי? לא צריך לשים את הסכינה הזה על הבר יונה, הייתי מטלטל לו כמו שהוא. אך חזילי לאומצה. אז אומרת, הגמרא, טעם, עד החזילי לאומצה. הלו, חזילי לאומצה, לא. נכון, אם זה לא ירוי לאומצה, זה היה מוקצה, לפי דעת רבה. ומלא נמצא שהם התירו את זה, רק בגלל שהיה סיבה נוספת לטלטל. אומרת הגמרא, למם, עכשיו הגמרא דנה פה דיון אחר לגבי ראוי לאומצה. למם, מדי עבר, כי הביודה סביר עלי? הביודה סובר שמה שדבר שראוי לכלבים הוא לא ראוי לאדם. לא מוכן לאדם, לא אבי מוכן לכלבים. צריך שיהיה מוכן לאדם בשביל לטלטל אותו. ואמר רבי לשמי, תביא לי בר אבזה ושדה מהאל לשונרה. הוא אמר לו, תצלה לי אבז קטן ואת המעיים שלו תזרוק לחתול. זאת אומרת שזה מותר. אומרת הגמרא לו, הטעם כיוון דמסרח שמה במעיים האלה, כיוון שזה יסריח דעתי ילווה מאתמול. ומראש נתן מדעתו שהוא ייתן את זה לחתול. אומרת הגמרא חינם אם הסתברה, דרבה כרבי יהודה סבירה, למה? דרש רבה אישה לא תיכנס לבית העצים ליטול מהם עוד, לקחת מהם איזה עץ, ועוד שנשבר אסור להסיקו ביום טוב, לפי שמסיקים בכלים, ואין מסיקים בשברי כלים. שמאמינה, אתה רואה מפה שהוא סובר כמו רבי יהודה שיש לו דין של מוקצה. כלומר, הגמרא רצתה לומר, אולי רבה סובר כמו רב שמעון שאין לו מוקצה בכלל בשבת ויום טוב. אומרת הגמרא לא, הנה רבה סובר את הדין הזה שיש דין של מוקצה, ורק בגלל שהייתה דעתו על זה מאתמול, לכן הוא התיר לי לטלטל את המעיים האלה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.